חלון פתוח, אין מזגן. כל הבית המלון הזה בלי מזגן, כי המזגן מקולקל והם לא מוכנים לעבוד בזה. אפילו שהוא עובד על טמפרטורה מאוד נמוכה. זה הטמפרטורה. ועל קור, עשינו ריסט כמה פעמים. ואנחנו הולכים להוציא את הספה הזאת, בגלל שחם בחדר אימים, להוציא אותה החוצה לרחבה, כי האישה לא מסוגלת אחרי ניתוח להסרת גידול סרטני מהכליה, לא יכולה לישון במקום שאין בו מיזוג. אז בחוץ פה ממוזג, סליחה, לא ממוזג אלא האוויר הנעים של בחוץ של השמיים, וכאן היא הולכת לבלות את הלילה כדי שיהיה לה קר ונעים, ועל זה משלמים כסף. אני חוזר לחדר. בלון אפרופו, חדר 1-3-2.